סמל שריון 2009 רמלה. לפעמים כשלא קורה יותר מדי דברים בגזרה, היה משהו שנקרא סיור כפרים. הסיור באותו זמן, יחד עם חפ"ק מ"פ, היו נכנסים לכמה כפרים כדי להפגין נוכחות. זה אומר בנעלין היה מערב ומזרח, צד רגוע וצד יותר בעייתי, ששם היו ההפגנות. היינו נכנסים לשניהם והיינו מסתובבים באזור ונכנסים ומתחילים לזרוק רימוני הלם ב-4 בבוקר. מנסים לקלוע לתוך מרפסות בלי קשר להפגנות. נכנסנו לביאלין, נעלין, זה היה אולי פעם בחודש, אפילו פחות. בסיורים על כפרים תמיד זרקו רימוני גז ורימוני הלם. בסיור היו ארגזי תחמושת מלאים. בכוננות של סיור תמיד צריך להיות ככה. צריך להיות ככה וככה כדורי גומי. היו רימוני גז והלם והיו זורקים בסיורי הכפרים האלה. בסיור היו זורקים 4-5 רימונים, זה לא בגלל שזרקו אבנים. פשוט נכנסים וזורקים בנעלין, בבילין, והיו עוד שני כפרים שאני לא זוכר את השם שלהם.